השעה 12 בלילה, ז'אן אכל פיצה, והוא השאיר את הקופסה למטה. כשאני אמרתי לו, תפנה את זה שיצאים. בוא נראה אם הוא פינה את זה. בואו איתי. השעה 12:60. קופסה עדיין כאן. אני שוקל את המשך צעדיי. אולי פשוט ניתן לו להתעורר עם המגש על הפנים. אולי נשים לו את המגש על הפנים. אולי ככה הוא ילמד. מה אומר ז'אן? אתה הולך לישון? אתה יודע, לפעמים אתה צריך לחשוב מחוץ לקופסה. אתה נכנס להתקלח, ג'אן? למה? צחצח? לא, כן, לא, כן, צחצחתי, כן. כנס. יזונה. יובל. מה? אתה בפנים? מה? אתה בפנים? שכחתי מה אני אומר? כן. מי שם את זה? יאללה, מצחיק, זה פיצה, אתה שם לי פיצה על המיטה? אני איך מפחד ממך, זרוק את הפיצה כבר. מבצע הוכתר בהצלחה. היינו משת"פים כל הזמן! לך לחלק.